המסיבות האלה באולמות, בגני האירועים, הפכו למקור הדבקה. יום חמישי, 20:00. זוהי שעת חירום. אחרי ימים ארוכים של דיונים בממשלה, שבהם הוצגו נתונים מדאיגים על עלייה דרמטית בתחלואה ותרחישי אימים, שר הבריאות יולי אדלשטיין מתייצב מול הציבור עם בשורת איוב. בלית ברירה, חוזרים להגבלות מחמירות. זוהי שעת חירום. מלחמת שלום האזרח. יש עלייה מאוד מדאיגה גם בחולים החדשים. יש לנו ערים שלמות עם תחלואה גבוהה בעקבות אירוע משמח אחד. באולמות, בברים, במועדונים, עד 50 איש. התקהלויות חברתיות אחרות במרחבים סגורים עד 20 איש. זה כולל בבתים. הציבור נקרא להפעיל שיקול דעת ולצמצם התקהלויות, גם בבתים. אלא שהשר נוסע ממסיבת העיתונאים, הישר לאירוע שהפיקה רעייתו בבית הזה בהרצליה. שם התקיימה מסיבה בהשתתפות עשרות משתתפים לכבוד יום ההולדת ה-42 של אשתו, אירנה נבזלין, ביתו של איש העסקים, לאוניל נבזלין. לגרסת המארגנים השתתפו באירוע בחצר הבית 48 איש, 40 מוזמנים ו8 אנשי צוות, מפיקת אירועים, שף מהשורה הראשונה ועובדי הסעדה. באירוע לא עוברים על החוק שהיה תקף באותה עת. אולם נשאלת השאלה האם לא היה מקום להפעיל שיקול דעת, במיוחד ברקע ההנחיות והמסרים שנמסרו לציבור. לא חשבתם שהיה צריך לבטל את האירוע הזה בשבוע שעבר ביום חמישי בגלל המצב שאנחנו נמצאים בו? אתה מתכוון לבטל את היום הולדת שלי? כן, בכל זאת, גם הודיעו באותו יום על תקנות חדשות, על הגבלות חדשות. תשמע, אני אגיד לך ככה. קודם כל, אני מאוד התלבטתי אם אני עושה אירוע או לא. אני אמרתי לעצמי, אם אני אשים לב על כל ההנחיות, ואני אגיד לאנשים גם שאנחנו תומרים לגמרי על ההנחיות, גם שלחתי לי אימייל לכולם. אם אנשים עומדים בכל התנאים שאמרו, זה מסיכות, זה בדיקת חום, זה רשימה סגורה, אין אנשים שהם בגיל שהוא מסוכן, ואני עושה את זה בחוץ, ואני שמה את כולם במרווח. אז אני החלטתי שאני בכל זאת עושה את זה. הכל נעשה תחת מעטה של חשאיות. המסיבה לא מתקיימת בווילה של השר ורעייתו בהרצליה, אלא בבית פרטי אחר באזור. האורחים נדרשים לא לשתף וחתמו על הסכם סודיות. אני רואה, אני לא נוהגת למסור מידע על לקוחות או על אירועים שאני עושה. התקנות עצמן ייכנסו לתוקף בשעה 8:00 לא מחורת. את זה גם מדגישים בסביבתם של בני המשפחה. נטען שלמרות דברי ראש הממשלה, גם אחר כך מותרת התקהלות בבתים של יותר מ-20 אם זה נעשה בחצר. אולם מבחינת הציבור, אחרי ההכרזה של השר וראש הממשלה, הנחיות תקפות גם תקפות. כולם נדרשים להדק את החגורה ולשלם מחיר כדי לצמצם את הסכנה. המשימה שלנו, על מנת שהמערך יוכל באמת לתת תוצאות, כרגע לשטח את העקומה, להוריד את מספר הנדבקים החדשים, ואז המערך צריך להבטיח שלא נגיע להתפרצות שלישית. אני ביקשתי מכולם, מלפני שהם באים, לראות שאין להם שום סימפטומים ושום כלום, ולצערי הייתי צריכה להוריד כמה אנשים שאמרו אולי אני לא מרגיש טוב. אז חד משמעית קשבתי וכאלה, אמרתי לא לבוא. אבל בסופו של דבר החלטתי שאי אפשר לדעת מתי הקורונה הזאת מסתיימת. ואני רוצה בכל זאת שיהיה לי אפשרות לראות את החברים שלי. אז לא, בסוף החלטתי אחרי הרבה שיפולים שאני לא מבטל. לאירוע עצמו הוזמן הקהל 12 יום קודם לכן. בימים שקדמו לו, הוביל השר דיונים מרתונים שבהם דרשו אנשי משרדו להטיל עוד ועוד הגבלות על הציבור, בעקבות נתונים שמראים שאנחנו עומדים על פי תהום. למרות זאת, האירוע לא בוטל. אנחנו נמצאים בתחילתו של גל התחלואה השני. נקודת המוצא שלי היא שמי שלא מקשיב להנחיות מזיק לא רק לעצמו ולא רק לסביבתו. הוא עלול להזיק למשק כולו. 4 ימים לפני האירוע, אדלשטיין כינס מסיבת עיתונאים שבה הודיע על תוכנית שמשרד הבריאות מקדם לצמצום ההתקהלויות עד למינימום. ההמלצות כמובן לא נעימות, לא לי ולא למנכ״ל המשרד. אכן מחויבות המציאות. על מנת לטפל בנגיף בשלב זה ולא להגיע למצב של סגר כולל על המשק. הגענו לכלל ההסכמה שהמתווה הנכון לעת הזאת הוא כדלקמן. הגבלה לאירועים שמכונים האירועים הדתיים, קרי חתונות, בר מצוות שמתקיימים באולמות. השבוע תועד סגן שר הבריאות מבלה במכון כושר בכנסת, שעות ספורות לפני כניסת האיסור על אימונים במכוני כושר. בשני המקרים נבחרי הציבור לא עברו על החוק, אבל במדד הדוגמה האישית זה כבר משהו אחר.